מה שאני מכיר מהנזיר זה פירור לעומתו. בהחלט הנזיר היה אדם יוצא דופן, חד בדור, חד בדורות, לא דמות לחיקוי בכלל. אז למה אנחנו לומדים עליו? כדי שזה ימשוך אותנו כלפי מעלה. לא במקרה הוא היה נזיר. נזיר זה אדם שמצטיין בשלושה דברים: יין, שיער ומוות. יין זה פרנסת הגוף, חוויה. שיער זה פרנסת הרגש, כי אז שיער ארוך היה מכוער אבל לא אכפת לו. מוות זה טהרת השכל, לא להיגרר במחשבות על פי מה שאנחנו רואים. אבל אלה רק דוגמאות. הנזיר, כל אישיותו רוממה בכל התחומים, לא רק שלושה הדברים האלה ודי. כמו שהוזכר קודם, שהנזיר היה נוהג תנית דיבור, היה צמחוני, במיוחד תנית דיבור בשבת ובין ראש השנה ליום הכיפורים. היה ענב עצום. פעם באתי עם חבר ואמר לחבר, איך קוראים לו? אמר החבר, רב האצבע, לא, לא, אמרתי, לא, הוא מדבר עליך בגוף שלישי, קוראים לי ככה. והוא לומד? כן, הוא, לא, עליך. לא, אני עובד. הוא לא לומד, הוא לא הבין איך אדם קדוש כזה מדבר אליו בגוף שלישי. לפעמים כשנתן את השיעור, הרבנית הייתה עוברת, שהייתה למדנית גדולה, והייתה מהירה דברים על מה שהוא אומר. הוא היה מקבל בענווה גדולה מאוד. גם הרבה פעמים היא רצה לשמוע את השיעור, הוא חיכה עד שהיא תגיע. הוא היה חי בעולם עליון. הדבר בא לי לביטוי מופלא בזה שהוא חשב שהגיע הזמן לחדש את הנבואה. עד כדי כך, שיבת ציון, בניין הארץ, תחיית האומה, חידוש הנבואה. חידוש הנבואה, כפי שאנחנו למדנו, זה עדיין מאוד מאוד רחוק. אבל אם כולם היו כמוהו, הייתה אפשרית, היה אפשרי חידוש הנבואה. אבל לא כולם היו כמוהו. הוא היה חד בדרה. גם אף אחד לא הבין מה זה האדם הזה המשונה. הוא נזיר, הוא למד פילוסופיה, הוא למד קבלה, הוא למד מצוא מגמרא. איזה מין אדם זה? אף אחד לא יצטרך להקל אותו. דווקא הרב רענן,
שהוא נתן לו מחסה בבית שלו. צדיקים הגדולים היו מאפשרים לתלמידי ישיבה לגור אצלם בבית, שהיה כזה תלמיד ישיבה רגיל, תפס את אישיותו. וגם הנזיר תפס אישיותו של הרב רענן. ויום אחד הוא ניגש לרב קוק בפחד וברעדה נוראה ואמר, יש לי הצעה, שידוך לבת של הרב. אמר לו הרב זל, אני יודע, אני יודע, אני יודע. הוא גם ידע. מה שסיפר קודם הרב מלכיאל, איך הוא הכיר את הרב קוק. לפני כף זין שנה ואני בשוויץ בבאזל, עסוק בלימודי הדעות הפילוסופיות לתקופותיהן. זה במבוא לאורות הקודש כרך א'. מלא צמאון ושקיקה לאמת, בייחוד האמת הישראלית, הגיעה אליי השמועה מהרב, שנמצא אז בארץ זו מזרחה. פניתי במכתב וקיבלתי תשובה. החלטתי לנסוע אליו. ראי טבילה במימי הריין, מצויד בשערי קדושה, של רבי חיים ויטל, מלא ספק וחיקיון, עשיתי את דרכי להרב, בערב ראש חודש אלול, תפרש עין ה', באתי אליו, מצאתי ועסוק בהלכה, עם בנו. נסבה שיחה על חוכמה יוונית בספרותה, שלא סיפקה עוד נפש היודעת ממקורותיה הראשונים. זאת אומרת, הוא למד פילוסופיה, אבל זה לא מילה. נסעתי ללון אצלם. על משכבי לא שכב ליבי. גורל חיי היו על כפות המזניים. והנה בבוקר אשכם וישמע כל צעדים הנה והנה, בברכות השחר, תפילת העקדה, בשיר וניגון עליון, משמי שמי קדם, וזכר לנו עבודת אהבת הקדמונים, ואקשיב. והנה נפחתי, ראיתי לאיש אחר. אחרי התפילה, מיירתי לבשר במכתב, כי יותר מאשר פיללתי מצאתי לי רב. הרב נריה כותב בחוברת, ויחי כנגן המנגן, שהרב זל לא ידע לשיר, הוא זייף. אז איך הוא שמע קול עליון? לא במובן המוזיקלי, במובן הפנימי הנשמתי. סוגריים, גם הרב סודה לא ידע לשיר, גם זייף. לפחות דבר אחד למדתי מן הרב סודה, גם אני מזייף. אם כן, אמרתי נבואה. טוב, נבואה זה גבוה. אבל יש רוח הקודש. רוח הקודש לא נעלמה. כי נבואה, בספר שערי קדושה של הרב חיים ויטל, האם לנזיר היה רוח הקודש? יש הרבה מאוד מדרגות ברוח. כמו שבנבואה יש הרבה מדרגות. הרב קוק ודאי על אורח הקודש. אין בזה ספק שנייה. הנזיר, אינני יודע. אולי קצת. אולי הופעה. הופעה זה בין שכל לרוח הקודש. זה רוח הקודש שמכוון את השכל. היה עורך כתבים של הרב זל. הרב זל היה כותב. במהירות עצומה, היה נשפח, היה לפעמים הולך ברחוב, פתאום נתקף ברוח הקודש, רץ הביתה, כותב, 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 כותב בעיפרון, כי לא היה לו כוח לטביל את הציפורן, ולפעמים לא היה לו זמן להפוך את הדף, היה גומר על השולחן בפינה, וצופף, צופף, בלתי קרי. הנזיר היה מסתכל, ומשלים.
שאלו אותו, איך הרב יודע? סימן בשמיים. הוא רב, אומר לי. אני מדבר במבטא אשכנזי. הוא רב, אומר לי. אחרי מלחמת ששת הימים, באו אצל הרב צודה, לכבוד הוצאת הספר נתיבות ישראל. דנו, האם בכותל צריך לקרוע או לא? אמר הנזיר לא. ראיתי שם את הרב זצל בבגדי לבן והוא לא קרא. כולם הצמצו בעיניים והסתכלו על הרב ציודה, מה זה צריך להיות? רב ציודה, אני ענה בראשו. כן, כן, כן. מה זה אומר? אני לא יודע. יכול להיות, היה לו פירור של רוח הקודש, הופעה. עוד דבר היה מיוחד, היה שם תחלת, לא התחלת הזה של ארגמון כקוצים, התחלת הראשון של אדמור מרדזי. פעם הרב זל ראה אותו עם תחלת, נזף בו. מה? דבר שכל גדולי ישראל שללו, אתה עושה? הנזיר הוריד ראשו, נכנס לחדר. קרא לו הרב קוק. לך מותר. אתה מיוחד. אבל לא תלית גדול שרואים. תלית קטן מתחת הבגד. היה, לא היה הולך עם חליפה. או מעיל ארוך. היה הולך עם, לא יודע איך קוראים לזה. מה? חלוק. עם חלוק. כמו נביא. אף פעם לא ראיתי נביא, אבל מן הסתם הלך עם חלוק, כי אז לא היו מעילים וכולו. היה עם חלוק. הוא מיוחד. הוא ראה את הבפנים. פעם הוא פגש ברחוב. יהודי דיבר, שאלת יהודי, מי אתה? זה היה יהודי, חלוץ, שמאלני, קיצוני. אמר, אני פועל. לא, אתה יהודי. קודם הוא יהודי. אחרי, הוא כמעט לא יצא מן הבית. אחרי נפילת ירושלים מלחמת השחרור, הוא לא יצא מן הבית. חוץ מדברים יוצא דופן. אחר כך, אחרי מלחמת שנים, פעם נסע לתל אביב, חזר. בפעם הקדמת שהייתי בתל אביב, היו כמה צריפים. עכשיו, עיר, עיר. התפעל. מי שארגן את השיעור שאל אותי, איזה כותרת אתה נותן? הוא רוצה כותרת. אמרתי, הפילוסוף האלוקי מצא חן בעיניו. הוא היה פילוסוף, זה לא אני המצאתי את הביטוי הזה. נאמר ביטוי דומה, הפילוסוף המקובל על רבי יצחק אבן לטיף. שאתם לא יודעים מי זה, אבל יש עליו בספר כל הנבואה, וגם בהקדמת אורות הקודש. רבי יצחק אבן לטיף. הפילוסוף המקובל, אמרתי, הפילוסוף האלוקי. גם כשהוא עסק בפילוסופיה, הוא היה אלוקי. זו היה דרכו הלימודית. נתן שיעור, כמו שאמר הרב מלכיאל, מסודר להפליא. כל מילה שקולה.
מאחורה היו כל הספרים שהוא ציטט, לפי סדר הציטוט, עם דף קטן, איזה ספר להוציא. מסודר. הרב ציודה זה לא היה ככה. הרב ציודה, כל שאלה שהיו שואלים אותו, לא משנה מה, מיד היה שופע, שופע. הנזיר הכל מסודר. כששאלו אותו שאלה שלא כתובה בספרים המסודרים, הוא לא ענה. ענב, עד כאן. מקבילות מהפילוסופיה ומהקבלה. פי שלוש ברוחו. למדנות עצומה. כבר כשהיה ילד קטן, לא זוכר, בגיל שבע, כבר היה למדן עצום בגמרא. וידע לפתור סוגיות שהם מבוגרים לא ידעו. ובגיל עשר הוא נכנס לישיבה. היה למדן עצום. ובישיבה הוא נתן שיעור, על פי בקשת הרב ז"ל, על 13 מידות שהתורה נדרשת בהן, שזה למדנות. אז היה למדן עצום בגמרא. ובאמונה. והיה מקובל. ידע ספרי הרזים והיה פילוסוף. אבל פילוסוף אלוקי. הכל מריבונו של עולם, והוא סידר מקבילות. הרב ציודה התנגד לזה. גם הרב קוק לא כל כך, קודם הרב ציודה התנגד לזה, היה חוג. חוג הראייה. אצל הנזיר בבית, היה הרב ציודה, הנזיר, ואנשי רוח, תלמידי חכמים. לפעמים הנזיר לימד, לפעמים הרב ציודה לימד. אז הוא כתב מאמר, הרב ציודה ממגלה חוג הראייה, שנמצא בספר נתיבות ישראל חלק ב'. הוא אומר שיש ארבע תנאים כדי ללמוד את הרב קוק. א', ראשית חוכמה יראת השם. טוב, בזה אין שום מחלוקת. הנזיר היה מלא יראת השם נורא. ב', לשונות של חוכמת הקבלה שיש ברב קוק, להסביר בצמצום ההכרחי, לא להרחיב. ואיפה שאין לשונות של קבלה, לא להביא מקורות בקבלה של דברים שהרב קוק כתב. אם הוא היה רוצה, הוא עושה את זה לבד. ג' חול. חול, פילוסופיה, ספרות, שירה. אותו דבר. אם הרב ז"ל מזכיר מילה פילוסופית, להסביר בצמצום המרבי. אבל לא להרחיב. דבר רביעי, איך להרחיב? דברי תורה עניים במקום אחד, עשירים במקום אחד. מתוך הקבלות לכל הכיוונים. כלומר, הייתה שיטה לימודית אחרת. אבל כשהנזיר ערך את אורות הקודש, הוא שם את עצמו בצד. היה עבד נרצע לרב קוק על כל מילה ומילה, ולא הכניס את המחשבות שלו, כמו שורים בספר כל הנבואה, שיש קבלה ופילוסופיה ולמדנות. לא. היה פרופסור אחד שלימד במכון נזר דוד, והוא טען שהנזיר בעריכה של אורות הקודש, בשיטת עריכה, בסדר הדברים, דחף מהשקפות שלו. במכון נזר דוד זרקו אותו משם. זה לא נכון, זה שקר וכזב. הנזיר
ביטל את עצמו לרב זל. ביטול מוחלט, ביטול היש. יתר על כן. קרר א' של אורות הקודש. נערך בחיי הרב זל. כל דבר הנזיר היה שואל אותו. יש חוברת עם ההתכתבות בין הנזיר והרב זל. איך קוראים לכותב? שכחתי, גם אני שכחתי. ויש לנו הגיליונות של אורות הקודש, קרר א', עם הערות של הרב זל בצד. תיקונים, הערות. כי כשהוא כתב, הוא כתב ככה מהר, בשפיכה עצומה. אבל כשכותבים ספר, צריך לסדר. כל הספר הזה היה עם הדרכה של הרב זל, והסכמתו. הנה יש פה כותרת, קשב הירודים, עמוד קופטת וב. מילה ששייכת לנסתרות. הנזיר הציע את זה. אמר רב קוק, כן, בסדר, בסדר. זה הבלים. אז היה לו שיטה שלו, והיה תלמיד של הרב זל. בטל ומבוטל לגדלותו. אכן, הוא כשלעצמו היה פי שלוש ברוחו. קודם למדנות, בגיל שבע אמרתי, בגיל עשר, בגיל 16 הלך ללמוד בישיבה, ישיבה זאת, ישיבה זאת, 16 למד אצל החפץ חיים, כזה שיטת המוסר וכולו. עבר מישיבה לישיבה, לא בגלל שהוא לא היה יציב, אלא הוא רצה עשירות בכל. והוא למד בישיבה בשלושה חודשים, מה שאנחנו לא לומדים ב-30 שנה, זה בסדר. אחר כך, בגיל 20, התחיל להתעניין בלימודי חול. לא, הוא כבר שמע בישיבת וולוז'ין. שם היו הרבה משכילים שדיברו מהתרבות הכללית, התחיל בגרות אקסטרנית, והפסיק, והיה מורה, ואחר כך בגיל 23 נכנס לאקדמיה למדעי הרוח של הברון גינסבורג. הכל יהודי, הכל כשר, מדעי הרוח. משם הוא נפתח לכל הפילוסופיה, לכל השירה, הכל. גם הוא ידע שפות. יוונית, לטינית, אנגלית, גרמנית, צרפתית. אבל מהשנייה שהגיע לארץ, לא הוציא מילה אחת באף שפה. רק בעברית. כי זה ארץ הקודש. אמרנו שבמלחמה הרב זל היה שם, הוא פגש אותו שם, ואחרי המלחמה עלה לארץ. מלחמת השחרור החביא אנשים, לא יודע אם זה נכון או לא, אומרים, החביא אנשים מהמחתרת בבית, והתחיל ללמוד במרכז הרב, והרב זל ביקש ללמד 13 מידות התורה נדרשת בהם, זה כתוב בספר כל הנבואה, ההיגיון העברי השמעי. אגב, ההיגיון העברי השמעי, הוא טוען בריחות בספר הזה ששמיעה היא יותר מראייה. לא ניכנס לסוגיה הזאת, אבל זה חידוש. הראיה קוק, הוא רואה. בגמרא כתוב תשמע.
ובזוהר כתוב תחזי. חוץ מ-10 פעמים שכתוב בגמרא, תחזי. וכשכתוב תחזי, זה לגבי עניינים רזיים. תחזי בין צדיקי אומות העולם לישראל וכו' וכו'. באופן פשוט, תחזי זה יותר עליון מתשמע. כשאני שומע, אני מקשיב לך, עוד מילה, עוד מילה, שגמרתי להקשיב את זה, כבר שחרתי את ההתחלה. תחזי. במבט אחד אני רואה את כל בית המדרש. אם אתה רוצה להסביר לי את כל בית המדרש, ייקח לך כמה ימים. פה יש ספר כזה, פה זה וזה. והנביא נקרא רואה. אפשר להביא הרבה הוכחות. והנזיר לא ידע כל זה? מדי הוא ידע. יש בכל הנבואה בהערה אחת, ובזוהר, עיין בזוהר תחזי. זאת אומרת, הוא ידע את זה, אבל הכריע אחרת. אבל זה חידוש. גם עדות. עד שראה, לא עד ששמע. אינה דומה שמיעה לראייה. הרב ז"ל ביקש ממנו, כיוון שמסודר להפליא, אגב, הוא עשה קידוש על מיץ תפוחים, כי הוא נזיר. בשוויץ, מיץ תפוחים זה משקה לאומי. יש מיץ תפוחים תוסס, שנקרא מוסט, ויש מיץ תפוחים לא תוסס, שנקרא סיידר. אני לא יודע על מה הוא עשה. אני אוהב סיידר, לא אוהב מוסט. אתה יודע על איזה? לא יודע. שיכתוב תוכנית לישיבה. כתב תוכנית, אבל הסכים בפנים. הסכניס בפנים. חוכמת ישראל. מנדלסון, הרב משה מנדלסון, כחוכמל, הוגים, ידועים, עמוקים, הוא רצה שגם ידעו את הדברים האלה כדי שיוכלו להתמודד. הרב זל הוריד את זה, וכמובן, עבד נאמן, וכו'. והוא לימד בישיבה חמשת הספרים הגדולים שהרב ז"ל אומר באיגרת שצריך ללמוד, חובות הלבבות, כוזרי, מורה נבוכים, ספר העיקרים. מה? אמונות פתח. הוא כתב הרבה ספרים, אולי 10 ספרים וחוברות, אבל הוא דחה אותם הצידה קודם הרב ז"ל. גם במלחמה, אני כבר לא זוכר, היה צריך לברוח. הוא הציל כתבי הרב ז"ל. שכחתי גם. אדם קדוש. כשלמד באוניברסיטה, היה לו ממול תמונה של ארוסתו. שלא ייתן שנייה עיניו באחרת. אבל אמרנו, הוא יחיד. הוא גם לא רצה שאחרים יוצאים מוכנים. הוא לא אמר, תיוצאים מוכנים. הרב ציודה, לגבי הפילוסופיה, לא ראה מקום לקבלות. כי כתוב בספר הזוהר שיש פילוסופי יוון הקריבים לשבילים דאמונתא, קרובים לשבילי האמונה. אמר הרב קוק, אפלטון. הוא הכי עליון מכל הפילוסופים. יש אומרים שכל הפילוסופים של כל הדורות הם הערות שוליים
של אפלטון. הערות שוליים בעברית שלנו, רש"י ותוספות. כן. קריבין לשבילי דמותה. אבל זה לא אמונה. קרוב, קרוב. אנחנו לא צריכים. אבל הנזיר היה חי בעולם עליון. חידוש הנבואה, גם סוף ספר כל הנבואה, שם כל הנבואה, ובסוף הוא מביא מספר אורות אל הנבואה, אנחנו נקראים וכו'. חי בעולמות עליונים. הרב סיודה היה לוחם נגד המיסיון, מלחמת חורמה. הנזיר אמר, לא צריך. כי כתוב בפרדס רימונים לרמק שבארץ ישראל אין קליפות. הבעיה שהמיסיונרים לא למדו רמק, רבי משה קרדלר. אבל הוא היה בעולמות אחרים לגמרי. הוא הרב מלכיאל לוי. יש באורות הקודש א' קוף נון זיין זה קל לזכור, זה סימן קוף למד ח' כמו הספר קלח פתחי חומה של המחל. נקודות ריקות, דילוג. אחר כתוב, ספיחי נבואות הנה צומחות. כמו בשנת שמיטה, ספיח. לא נבואה, ספיחים. ובני נביאים מתעוררים, ורוח הנבואה הולך ושט בארץ, מבקש לו מפלט, דורש לו גיבורים. רוח הנבואה מחפש. פה יש צנזורה. כמובן, הרב זל אמר לו, נצנזר. מה הצנזורה? שמונה קבצים, ד' י' ז' ואקשיב ואשמע מתוך מעמקי נשמתי, מתוך רגשי לבבי, כל אדוני קורא ויחרד חרדה גדולה, הככה ירדתי כי לנביא השקר יהיה לומר השם שלחני ולא נגלה אליי דבר אדוני, וישמע כל נשמתי הומה, ספיחי נבואה הנה צומחות. שער הנזיר לימד את זה, הוא גם קרא את הפסקה הזאת, והוא אמר, יש לי הקלטה, למה? למה הוריו לא רוצה להיות נביא? הנה, השם דיבר אליו. ואקשיב ואשמע, כל השם קורא. הוא פחד שהוא נביא שקר. למה, למה? ככה הביע צער עמוק. השיעורים שלו לא הוקלטו. רק בודדים. אבל זה הוקלט, יש לי. ודאי יש גם יחודו. אחרי שנפלה ירושלים, הוא לא יצא מן הבית. ושכחתי לומר שהוא לא אוכל בשר, כן. אגב, כשהוא למד פילוסופיה בפרייבורג, בגרמניה, הוא היה מקשה קושיות בפילוסופיה למרצים. הוא מביך אותם מאוד מאוד. אבל הרי שהוא פגש את הרב זל, גמרנו, הפסיק את הדוקטורט, כבר לא עניין אותו, וכו' וכו'. מה רציתי לומר? לא יצא מן הבית. בזה אני אסיים. מלחמת השחרור, מלחמת ששת הימים, תקפו מצרים וסוריה, מלחציים.
פתאום ירדן נכנסה. למה? למה? מה הם רוצים? מה יש להם להרוויח? למה? זה שמעתי מהרב גורן, שהוא חתנו של הנזיר. הרב גורן והנזיר, עולמות שונים לחלוטין. גם הרב שר ישוב, בנו של הנזיר, עולמות שונים שונים. גם הוא היה נזיר, אבל יכול להחליט, בגיל 16 הפסיק. הרב גורן אומר שהנזיר, כשירדן נכנסה, הרה באצבע שלו לכיוון ירושלים העתיקה, ואמר, זה הפשט. הרב גורן אמר שהנזיר היה לו אצבע ארוכה, אז הוא לקח הרב גורן את העיפרון שלו, וככה צירף, ככה הוא אמר, זה הפשט. בשביל זה נכנסים למלחמה, כדי שנחזור לירושלים. אשרינו שזכינו לנזיר ולספר אורות הקודש. אומנם, גם, כשהרב קוק נפטר, הנזיר נשבר לרסיסים. כל עולמו חרב. גם הרב חרלף, כל עולמו חרב. והרב סודה, עולמו לא חרב. זה מובא בספר החדש, רבינו כרך ב'. שם יש התכתבויות בין הנזיר ורב סודה. ורב סודה אומר לו, נכון, גם עולמי חרב, אבל חייבים להמשיך, חייבים להמשיך. כלומר, הנזיר, הוא היה תלמיד מוחלט של הרב זל. מה שהרב זל אמר, הוא רשם, הוא העביר, הוא סידר, הוא ערך. אבל הרב סיודה, הרב זל היה חי בתוכו. וכשהוא נפטר, הוא המשיך. אותו דבר הרב חרלף. היה יונק רוח מהרב זל. שר הרב זל, חדל. לא חדל, חדל לגמרי, הנזיר ודל, לא חדל לגמרי. אבל משהו נשבר. משהו נשבר. גם הרב ציודה משהו נשבר. אני לא יודע מה. מדרגות. רוח האבות בבנים. חלק מנשמת האב זורמת בבן, אבל גם בתלמידים. עד כאן הטיול הגדול הזה בעולמו של אדם המופלא. מה זה עכשיו? 50 שנה? לא, 30 שנה? כמה שנים היום לנזיר? 50 שנה? הזמן עובר מהר. 50 שנה. מה? למד בית אב. כאילו אתמול, הרבנית הייתה עוברת, מנקה, מסדרת, מעירה לו הערות, זה נכון, זה לא נכון, כן נכון, לא נכון. יום אחד היא אמרה, טוב, אני הולכת לשוק לקנות. אז הוא אמר, יותר טוב ככה. יום הייתה למדנית גדולה מאוד, הרבנית. טוב, עד כאן, על הנזיר.